אימה. יש לך, אם אנחנו כבר בענייני חלומות, יש לך חלומות חוזרים? זאת אומרת, עם נושאים חוזרים? כשהייתי ילד. על המחשפה שדוקר אותי בגב, בטח, אני על הדרכיים והיא דוקר אותי עם סכין בגב. מה זה, זה נשמע אל-קאידה. אני לא... אני לא יודע מה עשו לי בילדות, אני לא יודע להגיד לך. הייתה לי ילדות מדהימה, הכל היה בסדר, אני לא יודע... עם החלום הזה. וואו, אז אתה יודע שלי היה פוסטר. אולי זה היסטוריה פסיכולוגית של הדורות שלי, אולי בספרד היה את זה. ששמו על הברכיים. מחשבות, כן? נגיד לילדים שאין באמת דבר כזה במציאות, אבל לי... לא, חלום. אני בחדר, בחדר הילדות שלי ממש, כי הייתי קטן קטן קטן, בטיפת טפון, היה לי בחדר טפט של דובים נוהגים במכוניות מרוץ. לכולם היה. והגיוני. כן. וזה עשה לי סיוטים נוראים בלילה, אני חלמתי שהם דורסים אותי וחוטפים אותי. בצדק, מה אתם נותנים לדובי לנהוג במכונית מרוץ? במכונית מרוץ אתה נותן לו בפיאט 127! במכונית מרוץ. במכונית מרוץ.